I can talk. ואני עכשיו שמחה לדבר על פרויקט חדש של הטלוויזיה החברתית. הטלוויזיה החברתית מכריזה על מהשוליים אל המרכז, שזאת בעצם תחרות של כתבות לקידום שינוי חברתי. ועל כל הסיפור הזה מספרת לנו אלמה כץ. שלום לך, אלמה. היי. את, בואי תספרי לנו קודם כל, למי שלא מכיר, מה זה הטלוויזיה החברתית? אוקיי, אז הטלוויזיה החברתית, אנחנו בעצם גוף תקשורת עצמאי אלטרנטיבי שנמצא כולו באינטרנט. אנחנו ככה מנסים לקדם סדר יום חברתי שלא נקבע משיקולים של רייטינג והשפעות של בעלי ההון, שככה זה מה שקורה הרבה פעמים בתקשורת המיינסטרימית. יש כל מיני נושאים חשובים שמודרים מסדר היום הציבורי, הם לא מדברים עליהם מספיק. יש לכם בעצם ערוץ אינטרנטי שפתוח, זאת אומרת שמשדר כל הזמן? הוא לא משדר כל הזמן, מה שקורה זה שיש לנו כתבות שיוצאות כל כמה זמן, זה יוצא כמה פעמים בשבוע אפילו, על כל מיני פעילויות שקורות, על עניינים שקשורים למאבקים קהילתיים ומעמדיים, ביקורת על השלטון, זכויות אדם, הפרטה, הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אנחנו פשוט מריצים כתבות, יש לנו משהו כמו 500 כתבות וידאו שכבר קיימות. של כתבים שלכם או של אנשים, או מגוון, זאת אומרת גם אנשים חיצוניים וגם של כתבים? שלנו ושל מתנדבים, בעצם הטלוויזיה החברתית היא כולה בהתנדבות. זה ארגון ללא מטרות רווח, ומה שחשוב לנו בעצם זה שהרי לתקשורת יש כוח מאוד מאוד גדול בעיצוב המציאות וככה יצירת נקודות מבט. אתם, אגב, אתם שואפים באמת שהכתבות שלכם יגיעו לערוצים הגדולים יותר, זאת אומרת לטלוויזיה, לרדיו, לעיתונים? מה שקורה הרבה מהפעמים זה שכשקורים מצבים כמו פינויים של כפרים שלמים בנגב, של כפרים בדואים בנגב, ולא מגיעים צוותי טלוויזיה לשם כי זה לא בראש סדר העדיפויות, אז אנחנו נמצאים שם, אנחנו מצלמים ומתעדים את הדברים, וכמובן שכל עוד שומרים על הנרטיב שלנו חשוב שיועבר, אז אנחנו בשמחה מחלקים את הקטעי וידאו שלנו, וזה בהחלט כבר קרה וקורה וימשיך לקרות. אוקיי, עכשיו הפרויקט שאנחנו מדברים עליו ספציפית היום זה תחרות של כתבות. נכון, מרגש, כתבות וידאו. בהחלט, מאוד מרגש, בואי תספרי לי על התחרות. אוקיי, אז אנחנו ככה, אני גאה לספר שיש ועדה מורכבת, ועדת שיפוט שמורכבת מאנשים מיוחדים מאוד, הבימאית אורנה בן דור, השחקן והבמאי מוחמד בחרי, יש את חוקרת התקשורת פרופסור דן קספי, המרצה וחוקרת התקשורת אורנה טורין, את המפיקה אסנת טרבלסי, ג'אד נאמן, ברית אברמוביץ', יש לנו ככה צוות שיפוט מאוד מעניין. מה שקורה בעצם זה שאנחנו קוראים לכל מי שמעוניין, לסטודנטים, לפעילים חברתיים, או בכלל, באמת מי שזה מעניין אותו, ליצור כתבת וידאו שמתייחסת לנושאים, בצורה ביקורתית, לנושאים שקשורים לזכויות אדם ולסדר חברתי, להפרטה, או כל דבר שרואים בו אי צדק. ובעצם לייצר כתבת וידאו כזו, לשלוח אותה אלינו, ואנחנו ככה מציעים פרס, שכמובן עוד לא פרסמנו את הסכום, אנחנו מנסים לגייס סכום כמה שיותר גדול. אבל המטרה היא באמת בסופו של דבר להגיע לסרטים ולא לפרס עצמו, זאת אומרת להוציא החוצה באמת את כל הסרטים האלה. גם זה כמובן ככה להגביר את המודעות לנושאים חשובים כאלו, לעודד אקטיביזם, וגם אנחנו נותנים פה הזדמנות ממש מיוחדת בעיניי, שהיא לחשוף יוצרים ופעילים ויצירות, כי אלו ממש יצירות, כתובות וידאו כאלו, שיחשפו אצל אנשים חשובים מן השורה הראשונה, שיכולים ככה ממש לתת ביקורת אמיתית. בסופו של דבר, המקומות הראשונים אנחנו נעשה תוכנית מיוחדת, תוכנית אולפן מיוחדת, שאנחנו נשדר ונערוך והכל, ואנחנו נכריז על המנצחים.
אוקיי. יהיה נורא נורא כיף. עכשיו, אתם מספרים שבעצם אתם מנסים להוביל שינוי חברתי באמצעות הפרויקט הזה, ובכלל באמצעות, באמצעות הפעילות שלכם. נכון. מה, ובאופן ספציפי אפילו אמרתם שאתם רוצים לאפשר לציבור לראות את המציאות בצורה אלטרנטיבית ביקורתית יותר. נכון. מה את חושבת ש... למה בעצם חסרה לציבור הפרספקטיבה הזאת? איך זה יעזור לנו להיות אזרחים טובים יותר, או אנשים טובים יותר בחברה? מה בעצם את מנסה להוביל? איזה שינוי? אני חושבת שבשביל שהבן אדם הפרטי יוכל לגבש דעה על המציאות, על מה שמתרחש סביבו, זה הכרחי שתהיה לו איזשהו ערוץ מידע, ערוצי מידע מגוונים. ובתקשורת היום יש... זאת אומרת, יש שמראים את המציאות בצורה מאוד מאוד ספציפית בגלל כל מיני סיבות של רייטינג ומה יותר סקסי וככה יש אנשים שעומדים בעמדות מפתח שיש להם כל מיני אינטרסים כאלו ואחרים ואני חושבת שמאוד חשוב לקבל תמונה רחבה יותר שהיא בעצם מכילה בתוכה נקודות מבט מגוונות ולא רק אחת ספציפית זה מאוד חשוב להיות ביקורתי בעולם שאנחנו חיים בו כי אנחנו מקבלים אינפורמציה מאוד מאוד מסוימת ולא מלאה וחלקית ואנחנו אנשים חכמים וראוי שנדע מה קורה סביבנו וגם על הדברים החיוביים וגם על עוולות חברתיות שמתרחשות כל הזמן בהחלט בואי תספרי רק למי שבאמת מעוניין להשתתף בתחרות הזאת איפה אנחנו יכולים למצוא פרטים נוספים באמצעות האינטרנט למשל אוקיי, אז קודם כל יש את האתר שלנו שזה כתובת האתר היא www.tv.social.org .il ושם ממש אם נכנסים לאתר יש בצד ימין מין כזה אפשר ללחוץ על זה מהשוליים אל המרכז יש שם את כל הפרטים כולם וכמובן יש שם גם את הפרטים שלי ואם מישהו יש להם יש שאלות או צריכים עזרה אז אני תמיד מוכנה ושמחה לעזור מצוין פתוח לקהל הרחב אני בטוחה שזה יפנה להרבה מאוד מהסטודנטים לתקשורת שלומדים אצלנו כאן וכמובן שאנחנו נהיה איתכם בקשר בהמשך ונשמח לדבר עם המנצחים ממש פה בטרקלין אוקיי אז אנחנו נדבר על זה תודה רבה לך אלמה כץ תודה לך ביי ביי ויום טוב ביי ביי